ודרך אגב, עוד דבר אחד לסיום, אם מכבי תל אביב תיקח אליפות, היא תהיה הקבוצה הראשונה באירופה שמגיעה ל-100 תארים. וואה, רגע, זה דבר. רגע, שמעת את זה לסוף? אין אף קבוצה באירופה שהגיע ל-100 תארים. בכל המסגרות, זאת אומרת, אליפות גביע, כן, תארים מקומיים, תארים... דברים על אליפות, אליפות מדינה. גביע המדינה? גביע המדינה, גביע אירופה למיניהם, והגביע הגביע השני. וואו, זה... מי אחריה? שאלה מצוינת. אני לא יודע. מי הביא את המספר הזה? בדקנו. מצאנו את זה, יש את המספרים האלה, ויש אתרים שאוספים את זה, אני לא זוכר מי הקבוצה. כן. אבל מכבי... אם בקרשת את זה... דבר מדהים, אנחנו לא חגגו את זה, זה ממש... בואו נחכה, יש להם עוד משחק של נצח. כן, אנחנו ריאל מדריד עם הדסימה, וזה מטרה לשאוף אליה. שנתיים דיברנו על הדסימה. התואר המאה. אז הנה, אפשר לחגוג את זה כאן, יש לכם פה סקופ, ותרוצו. אני לא יודע אם בהנהלת המועדון יודעים על זה. אני ספק שאין זה. אם יש משהו שבמכבי יודעים, זה לספור תארים. אני יודע שהם אוהבים תארים, מי לא אוהב תארים, אבל לחבר את זה ולהגיד, לדעת שהם המועדון הראשון שמגיע ל-100 תארים בדיוק, לא בטוח שהם יודעים מזה. אני אומר לך, כי הם היו מבטלים את זה כבר, היו הופכים את זה לאיזה חגיגה. ולהכיר קצת את המועדון במכבי, זה מספר שלא נעלם. בוודאות, מכבי יודעים את זה. נשאל את עידו עוד מעט. עלי, אני קדימה, טלפון עכשיו למכבי, לניצן פררו, תבדקו איתו. אוקיי, טוב. תודה רבה, ניר ויימן. שמחה. טוב, אז...